חרדה, כנת לנו משענת. خطينا بلعبانا الصيفة في الصوت في العذاب وفي الماض جينا لبيت سهرانا باخا الشربة باخا هوا إلخ يوم إلخ ليلة لا خد رفا لا خد شوفا هكول الكتف تلو دايلة أماما ديالي لحننا ديالي عليك نخمم نغني أماما ديالي لحننا ديالي انتي دايما في بالي ماما ديالي لحنينا ديالي انت دايما في بالي ماما ديالي لحنينا ديالي عليك نخمم ونغني ماما ديالي لحنينا ديالي انت دايما في بالي ماما ديالي אתה חסר לנו פה. חבל שאתה לא איתנו. חבל. יש מלא תמונות ומלא אוכל טוב. אני עכשיו אשלח. שם הכריחו אותו להקים להביע שוב. הוא לא הסכים ואז שמו אותו בכלא כמה ימים. הוא נשבע שיותר הוא יעזוב את מרוקו ולא יחזור לאלג'יריה רק בגלל שהכריחו אותו להקים את הג'לביה. עכשיו אני אוסיף משהו. לפני שהוא חזר למרוקו הוא ראה ששם לובשים מכנסיים באורן. מה עשה? הוא קנה מכנסיים להביא מתנות. הוא מגיע עם המכנסיים, הם מסתכלים, הם לא יודעים מה זה. הם מסתכלים, אומרים מה זה, יש חור. תהפכו פה למטה. לא מקשיבים לי. מקשיבים, יודעים. לא מקשיבים, מישהו, לא, אבל אני לא יכולה לדבר. אני רגילה שמקשיבים לי. נשים לעצור ועדוב למישהו. אמא שלי עברה לאורן. אני שולח לג'ילבר. עם משפחתה. מי שמדבר יוצא החוצה. אליס, גיגי, אסתר כהן, אתם זוכרים אותה, הזמרת? אסתר גבריאלי. רגע, יהודי, איפה ממי הלכה? מה אמרת לי? לאיזה. איך קראו לה בת אלדד ועוד אחת? מנס. במשך השנים הבית התחיל להתמלא בנכדים בקלה שראו בו את ביתם השני אם לא הראשון. לחת תרופה, לחת תשובה, הכל על כתפי
דיאלי